שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. למה חיברת שם השם האחרון עם האחד? התעלמתי מהפסק. יש פסק גדול פה. נכון. ארבע. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. עכשיו אחד, לא מעריכים בחטא, אלא בדלת. אחד, כל אלה שעושים אחד, זה לא נכון. מה זה? זה כאילו דלת עם חירית, מה? וגם לא מעריכים בחטא, אלא בדלת. אחד, והדלת מבוטט רפויה כמו שם השם, אדו. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. מ-10:00 ל-5:00, פתאום את בר אילן הרבה. שאתה, יש פקים המציני. עכשיו, תשים לב איך מפוסק הפסוק ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. כן, אחרי ברוך. כן, זה אומרים בלחש, נכון? נכון. אבל שהאוזניים נשמעו, לא בלחש כזה של עמידה שלא שומעים באוזן. אה, באמת? כן, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. שלושה חלקים. לפי הקבלה אומרים... זה במה... עכשיו אני מבין למה המנגינה של הבבלים בראש השנה כשאומרים... כשאומרים... ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, מחלקים את זה לשלוש. המנגינה כבר בפעולה. המנגינה שלהם בראש השנה וכיפור, ככה מחלקים באמת לשלוש. המקובלים... מפוסק בדיוק לשלוש. המקובלים אומרים למלכותו צריך להוריד את הראש, לקבל את השפע. זה הכוונות, כן. בדיוק אנחנו בישיבה לומדים כוונות של שמע ישראל. וואי, כמה כוונות יש. עולם ומלואו. אולי שנגמור את הטעמים של שמע ישראל, אז נלמד כמה דברים יפה. כוונות. עכשיו... חכם, אנחנו התחלנו את הפסוק הראשון של מה ישראל, אז יצחק, אתה עוד עייף מהדרך? כי אסור לשאול שבאים מהדרך. סלחה לי. אתה יכול להגיד לנו של מה ישראל? נראה איך תקרא את זה לפי הטעמים, לא לפי מה שקוראים בבית כנסת. שמע ישראל. יופי. אדוני אלוהינו, אדוני. אחד. אחד, אבל לא אחד. אחד. לא אחד. אחד זה... אחד. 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 בסדר? חף, לא חף. אחד. אחד. עשית יפה, יפה טעמי, כן? אני אחזור. שמע ישראל. אדוני אלוהינו, אדוני אחד. אז הדלת של האחד רפויה כמו שם השם, שאנחנו אומרים אדו, לא אומרים אדו, בסדר? כמו שלמדנו, אדו. אז גם אחד זה רפוי. למה רפוי? קודם כל אינו דרש, לכן הוא רפוי. אבל מה יש אם אני אגיד לא רפוי? אפשר להאריך. אי אפשר להאריך. זה יעצור אותנו. אבל זה אפשר להמשיך. מנסים למשוך את זה, ואז יוצא אחד דו, ואז דו זה שתיים. כן. ככה רב עובדיה, שמעתי אותו. כן, אחד, אחד, יש אנשים אומרים אחד דו. מה זה?
קודם כל לא מעריכים בחי, רק בדלת. עכשיו כבודו יקרא לנו, או כולם קראו? שמע, שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. כן, השם השם הפסקת, אבל הפסקת לא של פסח שישנו, אלא כמו תרחה או משהו, אבל יש פה פסח. השם, ככה, אמרנו כמו סימן שאלה, אם אתם זוכרים בשעות שעה. כן. כן, אתה עשה עוד פעם? שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. שוב לא עשה את הפסח. פסח זה ככה. פסח? ממש סימן שאלה. השם אחד. שמע ישראל, אללה, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. כן, יפה מאוד. בסדר? אז פסח, זה לא סתם עצירה, אלא פסח. עכשיו אמרנו, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, יחלקו אותו לשלוש. ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. בסדר? כבוד הרב, יש שאלה. למה בברוך של יום מלכותו אין גם טעמים? זה לא פסוק. לא פסוק מהתורה. זה פסוק כאילו ש... כל מה שיש טעמים. זה לא פסוק, אם היה פסוק הוא היה שם לו טעמים. פרד שבוע שעבר. עכשיו אנחנו ואהבת. שימו לב. ואהבת זה שני טעמים על אותה מילה. באלף שופר הולך. בתאו יש זכב קטון. שופר הולך זכב קטון. ואהבת. ואהבת. עכשיו את. איך נגיד את זה? איך נגיד את האת? מה זה, תגיד? תרחה. תרחה. איך? 50% מהחזנים... צריך להוריד את הראש, צריך להוריד את הקר. 50% מהחזנים מדביקים את העת עם השם. כס. לא עושים תרחה. את השם אומרים. למה? הם אומרים, מספיק ירחתי בגלל אהבת. חלחה ליד. מה זה זה? כי בירושלמי... תרחה שהיא לפני אתנח, לא מעריכים בה. מה אכפת לי? שיפסיק. שיפסיק. השם יועד. אבל לא את השם. אני לא רוצה לשמוע את השם. בסדר? ויש בזה כוונות גדולות וסודות גדולים. ודאי. יש כל קריאת שמוע על זה. את, זה מאלף עד. זה רומז ב-22 אותיות. 22 אותיות. המלכות נקראת 22. ואהבת עולה 414. וזה פעמיים אור. אור עולה 207, נכון? א' 1, וואו, 6, ו-ש 200, 207. פעמיים 414 כמו ואהבת. יש איזה סוד בקבלה, המלכות שנקראת מ-א' עתה 22 אותיות, היא מקבלת שני אורות מאיזה פרצוף למעלה. אז זאת אומרת, הוא אהבת עת, זה עניין לבד, בסדר? לכן עשו פרחה בעת. ואהבת עת, האלוהיך. ובכל נפשך, ובכל מעודיך. הרב, שנייה, יש לי שאלה, לפני שאני מתחיל. אם אתה אומר אדור ולא אדור, אז זה כאילו לא אמר שם השם? לא, אתה לא אומר את שם השם בצורה מושלמת. הדלת של שם השם, הוא, אין בו דרש.
אז כאילו זה לא נקרא שאמרת? וצריך לשם השם להקפיד, להגיד הכי מדויק שאפשר. צריך להיות מדויק פשוט. בסדר? לא יפה לבוא למלך ולקרוא לו בשם שלו, לא נכון. איזה צורה זו. טוב. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבב... בכל לבביך, בכל לבביך, בכל נפשיך, בכל מאודיך. קודם כל הוא צריך בכל לבביך להקפיד לא לבלוע למד אחד, לכן עשה פה חיצים ועניינים, שלא נבלע למד אחד. בכל לבביך, אני רוצה לשמוע שני למדים, ואם אתה לא יכול, אל תעשה את המקף. ככה אומר הרמב״ם. תעשה בכל לבביך, בסדר? עכשיו זה דבר אחד. לבביך, השיווה בבית השני של לבביך הוא שיווה נע. למה שיווה נע? למה הוא אחרי כמאס? והכמאס הזה יש לו מעמיד. כן? זה אומר שהכמאס הזה הוא כמאס רגיל, לא כמאס חתן, והשיבה אחריו נע. לבביך, לבביך, תגיד. לבביך. למה לבב? מה אתה אומר לבב? זה וואו? לבביך. כן, לבביך, בסדר? בכל לבביך ובכל נפשיך, תגיד. בכל לבביך ובכל נפשיך. למה אתה ממהר? שים לב איך אני אמרתי. בכל לבביך ובכל נפשיך. בכל לבביך ובכל נפשיך. יופי. בכל מאודיך. בכל מאודיך. כמעט לא שמעתי ובכל. ובכל מאודיך. לפני שאתה אומר פסוק תנשום. למה? כל הקול שלנו יוצא על ידי האוויר שעובר דרך מטרי הקול. אם אנחנו לא ננשום, לא יצא כמעט כלום. מה? בסדר? נושמים, שיהיה לנו כוח. ובכל מאודיך, אתה רואה? ואתה גומר את האוויר בסוף פסוק. עכשיו תעשה לנו את כל הפסוק, כמו שצריך, לאט לאט, אל תמהר. ואהבת... מה זה לביע? זרקה, לא זרקה. תעשית רביע, ולא לזכם חתום. ואהבת. יופי, אהבת את האלף ואת האלף. אדוני אלוהיך, בכל לבביך, בכל נפשך, ובכל מאודיך. יופי, החמוד. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבביך ובכל נפשך. מה זה? זה הרי אם קטון עשית, מה? בכל לבביך. בכל לבביך. בכל לבביך. בכל נפשך. בכל מאודיך. כל פעם, למה הפסקנו אותך באמצע? ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבביך ובכל נפשך. בכל לבביך ובכל נפשך. עוד פעם. בכל לבביך ובכל נפשך. בכל מאודיך. כן, חכם אחריו. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבביך ובכל לבביך ובכל נפשך. ובכל מאודיך. כן, אבל למה אתה אומר ובכל? אין דבר כזה ובכל, ובכל. עכשיו תראה, יש המון אנשים שאומרים צריך להגיד ובכל. למשל, ולעולם לא נבוש, הם אומרים במקום ולעולם לא נבוש. ואז אני אומר להם, נראה אתכם בשמע ישראל, תגידו וראיתם אותו. וכתבתם אותו. ראית דבר כזה מישהו אומר? אין דבר כזה. וראיתם אותו. וכתבתם. אין דבר כזה וכתבתם. מישהו אומר וכתבתם? לא.
אז מה פתאום שתגיד הוא לעולם, הוא לעולם, הוא לעולם, גם כך. פה, מה פתאום תגיד הוא וחול, הוא חול. אנחנו לומדים לפי דרך העולם איך שאומרים, לא, יש לנו חוקים ברורים איך אומרים, הרב. כן, אבל אני נותן לכם כלים לאנשים שפתאום יגידו לכם תגידו הוא וחול. בסדר? לא, אבל איפה המקור של זה בהלכה? יש לנו ברוך השם... כן, בכל התורה כולה, בכל התורה כולה, כששמים שורוך וואו, אז השבה הזה, קוראים אותו כמו נח, למרות שהוא לא נח. הנה, בלי הוואו, בכל, זה שווה נח. כן. מישהו קנה לי ספר עם שני קרחים, רק בשביל להראות לי שהחכם שמחפר אותם, אמר שצריך להגיד ככה. עורק לזה פדה את אברהם הספר, והוציא אותו חכם אברהם מונסע על המשל. כתב שני ספרים גדולים על העניינים האלה, בין השאר הוא כותב את זה, וכותב שצריך הוא להגיד וואו ולא וואו. בסדר? הרב, יש לי שאלה. לא, למה לבביך אין מקף בין חול? זה אמור להיות כאילו... למה? יש לו, בכל לבביך. יש מקף. מה פתאום? יש מקף פה, יש מקף פה. אתה לא רואה את המקף? כן, אבל יש... איך קוראים לזה? לא צריך להיות מעריתך. מעריתך? מה? מעריתך אף פעם אין מקף באמצע. לא, כי איך קוראים לזה? כי ש... ששמעת אנשים שקוראים... בכל לבביך ובכל נפשיך, זה כאילו מחברים את הכל ביחד. נכון, בכל לבביך זה כאילו מילה אחת, ובכל נפשיך זה כאילו מילה אחת. לא הבנת אותי, שבכל לבביך מחברים ביחד ובכל נפשיך. מה פתאום? אנחנו אמרנו ככה, בכל לבביך ובכל נפשיך, איך ביחד? לא, לא אתם אמרתם, אני שמעתי, יש חזנים שם. שמעת חזנים. תגיד להם שיהיה נוחו בצד. מה נעשה להם? הם גם מחברים את היד עם השם. לא עושים תרחה. טוב. ואהבת את אדוני אלוהיך, בכל לבביך ובכל נפשיך, ובכל מאודיך. עכשיו והיו. והיו. הדברים האלה של אנוכי. שימו לב, האלה, יש לנו נטייה להאריך בלמד. גם לי. אבל האמת, הטעם איפה נמצא הרבה? על האלף. אז צריך להכפיל. האלה. הלמד לא הרבה לנגן בה. האלף לנגן בה הכי הרבה. הוא נגמר המקם להמשיך את הלב. אז איך להגיד את האלה אם יש דגש בלמד? מה זה שייך דגש? דגש זה להדגיש. אז כאילו לא... אנחנו אומרים לה, זה דגש. אבל לא מדברים על מנגינה עכשיו. בסדר? דגש זה נפוץ, זה לא מנגינה. אז עוד פעם. הלה. עכשיו הגזמתי כדי שתרגיש כמה הרחתי באלף. ורק סיימתי בלחם, בסדר? נראה אותך? והיו הדברים האלה שאנוכי מסעוויך היום על לבביך. על לבביך, כן, לא לבו עליו את החם. עכשיו חכמו לה, הוא יעשה לנו שנאמר איך זה. מה זה? והיו הדברים האלה, האלה. לא, תגמור את המקם על האלף, שים לב. האלה. אף אחד לא רץ אחריך. לא. והיו הדברים האלה.
תל אביב, סווחה, חיום. איזה מסווחה מסכן זה? סווחה. סווחה של ירושלמי שלפעמים רוצה לחצר. דרגתי ביר, אנוכי מסווחה, כן, הרבה התחלה. ורעיו, הדברים האלה של אנוכי וסווחה היום. סווחה. סווחה היום על הלב אביך. יום, אחריו. ורעיו, הדברים האלה אשר אנוכי בדרך, ובשוך בך, וקומך. יופי, שתי הערות. לפעמים אומרים, אני שומע אנשים, ובשוך בך. זה לא קל להם להגיד, ובשוך בך. זה כבר למדנו מזמן אצלך. זה לא ובשוך בך, יש דרש בבך, ובשוך בך. פעם אחד אמר לי בשיעור, עכשיו, לפעמים יוצא לנו במקום ב' של ובקומך, יוצא פה כזה, ובקומך, משהו כזה. זה כותב הרב אריה זיסקין בספר שורש יסוד העבודה. אז צריך להיזהר, לא להגיד פה, אלא ב', ובקומך, לא ובקומך. זה כמו יוכבד, שאומרים יוכבד, במקום יוכבד, בדלת. כן, יותר קל. יותר קל, יותר מהר. אתה אמרת החמולה? לא. תגיד. הפך אנחנו קשורים. ושננתם לבניך, ודיברת הבם, שבתך בבתיך, ולכתך בדרך. שוך בך וקומך. כן, הרב. ושיננת לבניך ודיברת. דיברת? אם היה דיברת, אז הטרחה הייתה בבית. הטרחה נמצאת בתו, בסוף. אז איך אומרים? ודיברת. ושיננת לבניך ודיברת בה. דיברת בם, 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 לשבתך, לשבתך בביתך. לשבתך, שובר מאופך. לשבתך בביתך. למה אתה עושה פסק? לשבתך. לא, שים לב. שובר מאופך. לשבתך בביתך, ולוקתך. למה? ולוקתך. ולמדך בדרך, ושוך בך, ובקומך. עכשיו תחזור על הפסוק, למה עצבנו אותך הרבה. ושיננת לבניך,
ודיברת. ודיברת? דיברת. ודיברת. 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 ושיננת לבניך. ודיברת. בם. ושבתך בביתך. מה זה בשבתך הזה? הפסק אתה עושה. שופר מאופך. ושבתך בביתך. ולפתך בדרך. ושובך וקומך. זה קוראים את כל החיים, לשנות אותם. טוב, נעשה. לא יום אנחנו עושים. אני עושה, כן. רב וחכה. יש לך שאלות משהו על שמע ישראל? אולי תקרא לנו בשמע ישראל עכשיו? לא, אחת. עכשיו, וקשרתם לאות על ידיך והיו לטוטפות בין עיניך. יצחק. משה כותפים. הוא אומר, נשק את התפילים, נשקתי. אבל זה רשום. וואי, היו לטוטפות. מה הוא היה? שרתם קודם, מה כך יביאו? הוא כתם לאות על ידיך. והיו לטוטפות בין עיניך. עכשיו תקרא עוד פעם, אמא, אני לא שומע כמה אותיות, לאפיה. וכשרתם לאות על ידיך. והיו לטוטפות. בין עיניך. כן, שימו לב, אחת הטעויות הגדולות שאומרים בין עיניך. הם אומרים בין עיניך, כאילו יש מכף. לעיניך. אין מכף, יש. מעריך סוף פסוק בין עיניך. לא בין עיניך. אין מכף. בין עיניך. בסדר? תגיד, בין עיניך. בין עיניך. לא בין עיניך. בין עיניך, בין עיניך. תגיד. איך אומרת עיניך? לא הבנתי. לא, אתה אמרת, בין עיניך. בין עיניך. בין עיניך זה כאילו יש מכה. אם אני אומר בנחת את הבן, אז לא יהיה. בין עיניך. בין עיניך. אחר? כן. נימי. בין עיניך. הבנת את ההבדל? כן. כן. יש לנו נטייה לחבר מילים כשלא צריך, וכשצריך לא מחברים. כן. עכשיו חכמו לה. לאות, לא לאות. וקשרתם לאות על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך. כן, חכמו לה מזכיר לנו, לאות, לא לאות, למה תו לא דרושה, כמו מסאי אמרנו. וגם לטוטפות, לא לטוטפות, לטוטפות. קשרתם לאות על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך. חרב. קשרתם לאות על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך. אתה לא שמת לב למה שדיברנו קודם. אמרנו לא להגיד בין עיניך. למה? כי אז כאילו יש מכה. לא מחברים את המילים. מעריך סוף פסוק בין עיניך. לא צריך להבין. תראה איך אני עושה את הבן. וקשרתם לאות על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך. יופי. אחריו. אנחנו כל הזמן אמרנו בסולם מסוים. זה לא נוח לו. אז הוא עשה סולם אחר. אבל אני אמר שאם אני עושה
גם להיות, אז אתה צריך לעשות באותו סולם. שים לב, אפשר לעשות מה שרוצה. וכשרתם להיות על ידיך, וכשרתם להיות על ידיך, וכשרתם להיות על ידיך. זה לא משנה איזה סולם אתה עושה, העיקר אתה עושה את הטעם טוב. וכל אחד צריך להכיר מה מתאים לו, איזה סולם, בסדר? איזה גובה כזה, אמצע, נמוך. לפעמים המורה, הוא, בגלל שהוא מכיר את כל ה... לא כדי לכל, אבל הוא מכיר את ה... יכול להתאים לו אותו... כן, נכון, נכון. זה מה שלא מכיר. למשל, רואה שישחק מתאמס מאוד לעשות את הסולם שלי. אתה לא חייב. צריך יותר גבוה. יותר נמוך, יותר גבוה. מה שנוח לך. למשל, גם בבית כנסת שמעתי אותך. איפה אתה עולה בקושי, אתה מגיע, מה אתה צועק למעלה, בשביל מה? אבא שלי ביקש. אבא שלי ביקש. סולם נוח לך, בלי לצעוק. אבא שלי עולה. מה? גם לא ישמעו אותך. לא, ישמעו אותו. למה אני לימדתי אותו שנושמים לפני שקוראים. אם נושמים, יוצא יופי. הרב דימד לנו הרבה דברים, רק קודם כל שנהיה ספצי מזה. כן, הכל עניין של תרגול. זה תרגול. מה זה שהולכים ללמוד פיתוח קול? זה תרגול, מתרגלים אותם איך להגיד, או, או, איץ, כאן. זה חימור. מה? חימור. כן, עכשיו הפסוק הבא. וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך. וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך. ובשעריך? שימו לב, המזוזות הזה, איך כתוב? זין הראשון אין לו וואו אחד, חופוס. הזין השני יש לו וואו. עוד מעט תראו מזוזות כתובות אחרת. החמול הפעם. וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך. ולמה אמרתי מה שאמרתי? אדם עולה לתורה, קורא את הפרשה הזו, והסופר טעה וכתב אחרי הזין הראשון גם וואו. מי יודע מכל הקהל? אף אחד. אף אחד מהקהל לא יודע, הוא קורא טוב, הוא אומר מזוזות. רק החזן שקורא, הוא רואה את האות, האם זה ככה. אז זה ברור לכם, זה לא מספיק לעשות למקאמים, בירושלמים. בעניינים, החזן חייב לעשות לו רשימה מיום חמישי של מילים מיוחדות שכתובות בליוואו, בליות, בליזה, כל מיני דברים, או יות מיותרת, או וואו מיותר, ואחר כך לבוא לבית כנסת לפני התפילה ביום חמישי ולפתוח את הספר תורה ולבדוק שהספר תורה, כל המילים האלה שהוא עשה רשימה, זה. בדיוק כמו שצריך, והסופר לא טעה. אף אחד לא יכול. קוראים 30 שנה בספר תורה. שנה אחת אתה עושה בספר, נגמר. כן, נותנים את זה למחשב, מגלה את כל הטעויות, 20-30 טעויות. אתה מדבר מגלה. מה? אתה מדבר מגלה. לא. זה דבר הכי פשוט למחשב, למה? הוא יודע, צריך להיות וואו או לא צריך להיות וואו. זה לבדוק בשבילו זה כלום. כן. דביקים אולי, אם משהו לאות נדבקה, אז הוא רואה, נדבקה, לא נדבקה, יש מחלות. יש שאלה על סופר ספירה, שאלו לגבי משה. כתוב, נגיד מספר נגיד 300, נגיד המחשב מצא 301, משהו כזה. שאלו שאלה, אז נראה את הרובד הזה סך, אז אחד
אחד מהמילים זה כתוב משה, כאילו לא משה. אז ברור, אז רק חז"ל יודע איך כתובה האות. ורק הוא יכול לגלות עם הספר תורה. אם פה היה וואם מיותר, הספר תורה פסול. מיד צריך להחליט. כן, אחריו, חבוד. המקם לא נגמר, שים לב. אם לא תגמור את המקם, לא ילך אחריו מעריך אותך. מבחינה מוזיקלית לא ילך. הוכתבת עד למטה. עמלות בדרך ובשעריך. אתה מבין איזה יופי אחרי. תמיר. גמרנו את המקם, אז אני יכול להתחיל מקום חדש. מעריך אותך. אבל אם אני אעשה, הוכתבת זה קשה. אומרים את המקם, אז אתה חופשי למשהו אחר. וכתבתם על אזור. לא טוב. וכתבתם. וכתבתם על אזור ביתך ובשעריך. כן, אבל למה? ובשעריך. מה יש בבית שאתה עושה לו ויש כזה? ובשעריך, לא להמתין בפן בכלל, אין דבר כזה, ובשעריך. כן, חבר חכם. المصبوطاي أشير أنا فيه يسوي الخير أمين اليوم أمين تمويل תשמעו מצוותיי אשר אנוכי נשאו אתכם היום לאהבה את אדוני אלוהיכם ולעובדו. קצת נהרת עם האלוהיכם. אלוהיכם ולעובדו בכל לבבכם, בכל לבבכם. בכל לבבכם. ובכל נפשכם. עוד פעם עכשיו קיבלת החלטה. שינית את הסולם, וזה חותך. למה? מה, אתה עושה מה שנוח לך, לא מה שאני עושה. בסדר? הלאה. והיה שמוע תשמעו מצוותיי אשר אנוכי נשאו אתכם היום לאהבה את אדוני אלוהיכם ולעובדו בכל לבבכם ובכל נפשכם. יופי, זגלו. מה רציתי להגיד? מה אתה אומר אחרי הוא היה עם? איפה? שבו הוא היה. איפה? הוא היה עם שמוע. שים לב, אתה אומר שמוע. שמוע. מה?
הוואה זה מאיפה בא? אין וואו. כתוב גנובה. הוואו, יש וואו? כן, יש. אין וואו. שין, ממעי. מאיפה אנחנו מביאים וואו? שמו וואה. זה חולה מכם, נכון שהוא? תגיד לי, אם לא היינו אומרים שמו וואה, אלא היית קורא את האותיות לפי מה שהן מנוחדות, מה היית אומר? היה קשה. לא, מה היית קורא? היית אומר שמו עה, נכון? ככה כתוב. יש אנשים אומרים שמו עה, לא יודעים שאומרים שמו וואה. אז תהייתי? כמו גבו וואה. למה צריך להגיד שמו וואה? עכשיו, איך קוראים לפתח הזאת שמתחת לעין? פתח איך? גנובה, הוא אומר. כאילו מישהו גנב אותה. מאיפה גנב אותה? מהאות של כל זה שהיה צריך להיות... אנחנו אומרים כאילו הייתה אות וואו והפתח היה מתחתיה ועכשיו הוואו נעלמה. איפה הייתה אמורה להיות? והעין גניבה את הפתח. איפה הייתה? בין העין למם? לא, היה צריך להיות וואו לפני העין. לפני העין, בין העין. ומתחת לוואו פתח. אז היא גנבה אותה. מה זה גנבה? מי גנב אותה? זה סתם ככה כינוי. של המנחדקים, קוראים לזה פתח גנובה, אף אחד לא גנב אותו. לא, איך אנחנו יודעים מתי לשים את הדבר הזה או לא? כל פעם שיש פתח בסוף המילה, מתחת לעין, מתחת לחיל, למשל שמח, איך כותבים שמח? סין, מם, חד. אנחנו מוסיפים יוד, לא וואו. יוד, רגע, ולוקחים את הפתח שתחת החד ושמים ליוד ואומרים שמח. עכשיו אם ככה, כשזה צירה אז מוסיפים יוד, כשזה, מה יש במם? חולם, מוסיפים וואו. הנה יש לך כבר הבדל, בסדר? יש וואו ויש יוד. זהו? זהו, יוד אהבי. אהבי. בסדר? וואי. הלאה, עכשיו חכמולה תחשה לנו איך שצריך לפה. והיה אם שמוע תשמעו אל מזרותיי אשר נוכלי שוויתכם היום לאהבה את ארמה אלוהיכם ולעובדו כל לבבכם וכל נפשכם. כן, חרב. והיה... בכל זה הנכון. והיה... תעשה רביע. ולעובדו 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 ול
הוא בחול. אתה לא רואה שהוא ניחד אותו שהוא קטן? בחול. לא מחוזק? מה התנאי פה? השאלה האחרונה. אה? הקמאס קטן. איזה קמאס קטן? הוא פרוס. אה, הוא אומר למה אומרים הוא בחול קטן או חל? הרי זה קמאס. קמאס קטן. קטן. כן, הוא שואל מה הכלל של הקמאס קטן שהפך אותו לקטן. מדוע החול הזה הוא חול ולא חל? בגלל שהוא קמאס אחרון? לא, בגלל שהוא לא, לא. קמאס אחרון לפני המקף? קמאס אחרון במילה שאחריה יש מקף. למה אמרתי אחרון? באמת, אז נוכל. למה אמרתי אחרון? לפעמים יש מילה גדולה. כי זה הניקוד האחרון, בלב יהיה לך מיל כך. העיקר שהקמאס האחרון ואחרי המילה יש מקף. המקף זה ללמד. בלי נקודות, בלי סימון. בסדר? זה קמאס קטן. אתה יכול לחזור לנו על ארבעת הכללים של קמאס קטן? זה חשמנה, קמאס. אמרת לי קמאס האחרון במילה שאחריו מקף. שני קמאסים שהטעם על הקמאס הראשון. שני קמאסים, אתה מקשיב? במילה, כאילו ברצף. שני קמאסים רסופים שהטעם על הקמאס הראשון. אז איזה קמאס נהיה קטן? השני. השני. תן לי דוגמה. הטעם. לא זוכר מה. זה כל יום קורה, מה זה? כל יום אתה קורא עקדה. וישוב אברהם מעלה. ויקום אברהם מעל פני מתו. ותר ומטבע מעל הארץ. יש שני קמצים. בסדר? הטעם על הראשון, אז השני נהיה קמס קטן. טוב, זה שני כללים, עוד כללים. עוד כלל. זה חשמנה כמו שזה, לא? מה זה? השמונה? לא, אמרתי זה חמישה שהם ארבעה. לא, זה סימן. אחר כך אני אגיד את הסימן, העיקר שנזכור. לא זוכר. מה לא זוכר? איך כותבים חוכמה? מה היה לנו חוכמה? בחית מה יש? קמאס. קמאס. בחף? חוכמה. שוואנח. שוואנח, נכון? כן. עם קמאס. והחרב שיווה, הקמאס נהיה קטן. אבל בתנאי שהקמאס אין בו לא מעמיד ולא טעם. אם אתה, רגע, לא יורם, זה כלל, לא דקה. עוד פעם, חוכמה כותבים חד קמאס והחף שיווה. שיווה, נכון. ובקמאס של החד אין שום מעמיד ושום טעם. אז בגלל זה אז זה כל קמאס שהוא חופשי מטעם ומעמיד, והחרב שווה הוא חמאס קטן. ולדוב קבו. איך כתוב דוב קבו? הדלת בחמאס, הבית בשווה. למה אנחנו אומרים דוב קבו? כי חמאס שהחרב שווה זה חמאס קטן. שאין טעם. אז אמרת לי כבר שלושה כללים. נשאר לי כלל אחד. והוא עוזי וזמרתיה. איך כתוב עוזי? עזי כתוב. כתוב עין קמאס וזין חירף. למה אני לא אומר עזי? כי הכלל הוא ככה. כל קמאס שאחרי הקמאס הזה יש דרש באות הבאה, הקמאס קטן. אבל איך אני נסתם להיות דרש באות הבאה? הוא קמאס קטן, קוראים אותו כמוחלט. אחרי קמאס קטן, בוא נדגש. עכשיו, אחרי שאמרת שהוא קמאס קטן, אתה יודע שהוא תנועה קטנה. כי קמאס קטן זה אחד מחמשת התנועות הקטנות. איך אני יודע ש... למה צריך להיות באוזין?
אתה לא שואל איך מנחדים, אנחנו לא לומדים לנחד, אמרתי לכם, לנחד זה תורה בפני עצמה. אנחנו לומדים לקרוא נקוד, הנקוד קיים. רק אתה צריך לדעת איך קוראים את הקמאס הזה. אז קמאס של הרב בדגש הוא קמאס קדם. כן, לכן אומרים כולו תפל לא דוד בן ישי. לא קלו ולא כולו וכל מיני דברים. כולו, כולו. המבטח. קמאס בקף, בלמד דרש, הקמאס נהיה קטן, אומרים כולו תפל לא דוד בן ישי. כתוב קלו, אבל מבישים קולו. ולא אומרים קולו, כמו שהחכם אמר, למה הטעם לא בקף, בלמד. קולו! קולו. זה גם טעם וגם דגש. קולו, פעמיים בשלם. קולו! כאילו יוצא לנו... קולו. אבל זה גם טעם וגם דגש על הלמד. כן, גם טעם יוצא על הלמד וגם דגש. זה ארבעה כללים, זה ארבעה כללים שהם... של חמאס קטן. למה חמישה? מה זה למה חמישה? למה אמרת שהם חמישה? אני אמרתי חמישה, כמה עוד יש במילה חמישה? ארבע. ארבע, זה מה אתה רוצה? זה העיראקים, ככה אומרים, חמישה שהם ארבעה. איך? מה זה חטא? חטא. חטא זה חיזוק. מה זה חיזוק? דרש שעכשיו למדנו. אבל הם קוראים לו חיזוק. העיראקים קוראים לו חיזוק. אז זה חטא. ממה זה מקף, למדנו. נכון. אחרי המילה. כן. שין, שווה, אם יש שווה אחרי הקמאס. והם הזה, הטעם. זה כאילו... כבר טעם על הקמאסים. כאילו אם יש טעם על שני קמאסים. כן. אז אחים וברוכים תהיו... אני צריך, רגע, אני יכול...